צילומי העונה החדשה של The Voice עומדים לצאת לדרך, ואחרי שהתבשרנו על הצטרפותו של אברהם טל לפאנל השופטים, הגיע הזמן לפזר את מסך הערפל סביב הצלע הנשית שתשלים את החבורה. שירי מימון עוברת מ-X Factor ל-The Voice. אוקיי. ידוע לך משהו על זה? האמת שלא, לא התייעצו איתי. אבל אתה נשאר במקום שלך. אני לא מנהל הכיסאות של תוכניות הזה, כן, לא, נשאל את החבר'ה ברשת. בזמן שבזכיינית רשת ממשיכים לשמור על הקו האחיד של לא מכחישים ולא מאשרים, בכל מה שקשור להצטרפותה של הדיבה לכס השיפוט המסתובב של The Voice, האישור הסופי מגיע לכאורה דווקא מתחום התיאטרון. איזה הפתעה! היום פורסם כי מי שצפויה להחליף את מימון במחזמר אביטה לצידם של רן דנקר ואקי אבני, היא לא אחרת מאשר הדיבה וה-BFF של מירי רגב, מאיה בוסקילה. אם הכל ילך כמו שצריך, שירי תצא בקרוב לצילומי העונה החדשה, ובוסקילה תהיה זו שתבקש מארגנטינה שלא תבכה בשבילה. Don't cry for me.